תקשיבו טוב, זה סיפור אמיתי. לפני כמה זמן היה לי פגישה בתל אביב, באיזה מקום כזה, תל אביב, כאילו, שלא יהיה חניה באזור. ואני מגיע, גם הגעתי באיחור, לא רציתי לאחר יותר מדי, זרקתי את האוטו בחניון הכי קרוב שראיתי, לא בדקתי גם כמה עולה שזה אסור לעשות בתל אביב, אבל מיארתי, הכנסתי את האוטו, אני בא לפגישה, איזה 4-5 שעות פגישה, אני יוצא, אני אומר, וואו, בוא נראה איזה עקיצה, נאכל פה עכשיו בחניון. אני יוצא מהחניון, מעביר את זה, יש את העוקץ האוטומטי הזה, אין לזה שם, לא משנה, מכניס את הפתק, על הצד מופיע המספר 186. אמיתי, 186 שקלים, פחות מ-5 שעות חנייה, בחיי אלוהים. 186 שקלים, אמרתי, אין מצב, אני לא משלם את זה. אני לא משלם את זה, ימות העולם, לא משלם. כאילו שאתה מקבל החלטה עם עצמך, אין מצב, אני לא משלם את זה. אני לוחץ על האינטרקום, אני אומר לבחור שם, אחי, כמה יצא לי החנייה? הוא אומר לי, 186. אמרתי לו, לא. הוא הגיב בערך כמוכם, אמר לי, מה זה לא, אחי? אני אומר לו, לא, אני לא משלם את זה. הוא אומר לי, מה זה לא משלם? אני אומר לו, אחי, אני לא משלם את זה. לא משלם, 186 שקל, 200 שקל, 5 שעות חנייה, באיזה סרט, מה פתאום, מה קרה? לא, לא מתאים לי, אחי, לא. 200 שקל, עזוב, עזוב שלי את הסיטואציה, תחשוב איתי רגע בהיגיון, תהיה בצד שלי. זה נראה לך הגיוני לשלם 200 שקל, 5 שעות חנייה? הוא אומר לי, אחי, את האמת, מצדיק אותך, זה יקר, אבל מה אתה רוצה שאני אעשה? זה המחיר, זה מה שכתוב, אתה לא משלם, אתה לא יוצא. אמרתי לו, או, עכשיו אני יודע מה אני אעשה, אני לא יוצא. מה זאת אומרת? אמרתי לו, אחי, אני לא יוצא, אני משאיר את האוטו פה, על היציאה מהחניון, על המחסום. ואני הולך, שבור את האוטו, שרוף את האוטו, לא מעניין אותי, יש ביטוח. אני על הפרינציפ, לא משלם, 200 שקל, 5 שעות חנייה. הוא אומר לי, אחי, תזיז את האוטו. אני אומר, אני לא מזיז את האוטו, אבל אני רוצה שתדע מה יקרה עכשיו, כי אני נחמד, רוצה לספר לך מה יהיה. אתה תראה אותי במצלמות, תראה אותי יוצא מהאוטו, ואתה תגיד לעצמך, המטומטם הזה יחזור עוד 5 דקות, ואני לא אחזור, אתה לא תראה אותי יותר בחיים שלך. ועוד כמה זמן אתה תתייאש, תקשר למשטרה, שיעיפו את האוטו שלי מהיציאה, הוא חוסם את היציאה מהחניון, אף אחד לא יכול לצאת, והמשטרה יגידו לך, זה לא מעניין אותם, זה חניון פרטי. אתה רוצה, תזמין גרר. הגרר יעלה 500 שקל לבעל החניון, ואתה תצטרך לחכות לו 4 שעות. בארבע שעות האלה יהיה לך פה חרבו דרבו. כל החניון יגיע ליציאה, הם לא יכולים לצאת, האוטו שלי חוסם, יתחילו צעקות, קללות, אולי גם יופיע לך איזה כיסא, אפשר לדעת, אנחנו בארץ בכל זאת. וכל זה בשביל שבעל החניון ירוויח עוד 200 שקל, שגם אתה אמרת שלא מגיע לו. ואז היה שקט. היו כמה שניות טובות של שקט, הבנתי שהוא חושב, לא רציתי להפריע לו לחשוב. לא יודע אם הוא טוב בזה, לא מכיר אותו, סך הכל. אחרי כמה דקות של שקט, הופיעו כל מיני כוכביות מוזרות על הצד. איפה שהיה 186, הופיע המספר 60. אמיתי, והוא אומר לי, יאללה אחי, 60 שקל. בשלב הזה נהייתי גרידי. אני לא יודע להסביר את זה, אני לא גאה בזה. אמרתי לו 50. שגם אין בזה היגיון. אין בזה היגיון, מה זה? 60, 50. אותו דבר, שלם את זה. אמר לי, מה? אמרתי לו, כן, 50 שקל אחי. 5 שעות חניה, 50 שקל. 10 שקל שעה, מחיר אחיד. מי ישמע, יושב ראש איגוד החיתולים. נילי לי את עצמי. הוא הבין שמשהו לא כל כך בסדר איתי. עוד פעם היה שקט. בסוף השקט, שוב פעם, כוכביות מוזרות כאלה על הצג. ואז המחסום, באימא שלי, המחסום התרומם. והוא אומר לי באינטרקום, אחי, סמי פה, ואל תכנה פה יותר בחיים שלך. אתם מבינים שאנחנו המדינה היחידה בעולם? אתם מבינים שאנחנו המדינה היחידה בעולם שבשלב הזה של הסיפור יש כפיים, כן? זה ברור לכם. יצאתי, בלי לשלם, והרגשתי טוב עם עצמי! הרגשתי טוב, הרגשתי, דפקתי למערכת! הרגשתי כמו אחרי סקס, נראה לי, נסו הרבה שנים, נדמה לי זאת התחושה, לא משנה. חשק לי סיגריה, מרוב שהרגשתי טוב עם עצמי. עצרתי בקיוסק לקנות סיגריות, חטפתי 250 שקל על אדום לבן.